סיפור הבריאה הוא נשמע כסיפור אגדה יפה ומוצלח, שבו בשישה ימים עשה בורא את כל העולם, אבל לברוא זה דבר מאוד לא פשוט. מה זה לברוא? זה להוציא משהו שלא היה קיים קודם לכן. להוציא משהו מאיפה הוא בא בכלל? איך זה יכול להיות? יש איזה הרבה מאוד קושיות שהמקובלים שואלים. הרי הבורא הוא כל כולו טוב, טוב ומיטיב. ומה הוא ברא? איזה מין נברא? איך מתוך כזה דבר טוב יצא ונברא דבר כמו שאנחנו רואים? שיש טוב ויש רע. יש טוב ויש רע, אבל אז אם כך, איך יכול להיות שהכל טוב? איך אפשר לדעת מה זה טוב אם אין לנו רע? אז איך אנחנו מודדים את הטוב? אי אפשר למדוד אותו אם אין לך... מה אתה יודע מה זה לבן אם אין לך, אם אין לך משהו שחור ליד? זה בדיוק נושא המאמר שלנו היום. אנחנו היום נלמד על, על הבריאה. אנחנו ממש קוראים בספר הזוהר, בפרשה הראשונה של ספר הזוהר. ופה מדבר בעל הסולם, שמפרש את רבי שמעון בר יוחאי, שכתב את ספר הזוהר. הוא מספר לנו על, על התהליך הזה של הבריאה. איך ממשהו שלם, גדול, אין סופי, שכל כולו טוב ומיטיב, יצא ממנו דבר כזה שנקרא הבריאה או הנברא. בריאה זה לבר, בריאה זה מחוץ. כן? לברוא משהו זה להוציא החוצה. בר זה גם מחוץ וגם בן בארמית. כמו שנאמר, יש לך ילד, אז הוא מחוץ עליך, כן? זה בן שלך, תוצאה שלך. אז כך גם כאן. יש איזה משהו ומוציא משהו עם תכונה אחרת, שונה ממנו, מחוץ עלו. כי ברוחניות מדובר רק על השוואת הצורה. או שזה זהה, או דומה, או שונה. והנברא הוא לגמרי הפוך מהבורא. הבורא הוא כולו השפעה, נתינה, אהבה, והנברא כל כולו... לקחת, לקבל. ועל מנת לקבל, בשביל עצמו. בעמוד ב' בספר הזוהר, פרשת בראשית, כי מטרם שנאצלו הנאצלים ונבראו הנבראים, זאת אומרת, לפני שהייתה עולם האצילות ועולם הבריאה, יש חמישה עולמות, הראשון נקרא אדם קדמון, השני אצילות, בריאה, יצירה ועשייה. אלה הם חמשת העולמות. אז לפני שהיה העולם האצילות, עוד לפני שהיה דבר כזה שנקרא נאצל, ונבראו הנבראים, היה אור העליון הפשוט ממלא כל המציאות. ולא היה שום מקום פנוי בשביל מציאות נאצלים ונבראים. מה זאת אומרת לא היה שום מקום פנוי? זאת אומרת שלא היה שום רצון חוץ מאשר השפעה, אהבה, נתינה, שזה תכונת הבורא. טוב ומיטיב. קשה לתפוס את זה, איך זה יכול להיות? כמו שאמרת, נכון? כי אנחנו תופסים רק מ... זה כנגד זה. כן, זה עולם, זה מה שאנחנו אולי נוטים לקרוא גן עדן. זאת אומרת, אותו מקום שהוא כולו טוב, זה אומר שבעצם כולו רוחני, כנראה. כן, כולו רוחני, כולו בהשפעה, כולו בנתינה, אז מה אפשר... כביכול אנחנו הולכים לאיבוד שם. אין קיום למציאות בתוך משהו שהוא רק כולו טוב. אי אפשר אפילו להעריך את זה. לא מציאותי. לא מציאותי. ולא היה שם בחינת ראש וסוף. אלא, לכן זה נקרא בחינת אין סוף, כי לא היה סוף. אלא, הכל היה אור פשוט בהשוואה אחת. פשוט זה גם מופשט מכל לבושים. פשוט זה שאין עליו שום דבר שמפריע, שום דבר שמכסה עליו. זה פשוט זה גם מופשט, כן? והוא נקרא אור אין סוף. וכשעלה ברצונו הפשוט, לברוא העולמות ולהציל הנאצלים, זאת אומרת, כביכול אנחנו תופסים מזה שיש שם איזשהו רצון. עכשיו, יש רצון פשוט, מתוך האינסוף הזה, בא רצון לברוא נבראים ולהציל נאצלים. כאילו משהו היה חסר לו, אני אומר כאילו, משהו היה חסר לו, לא מספיק, בתוך הפשטות, המלאות, השלמות הזאת. אז היה צורך לברוא נבראים ולהציל נאצלים. יצא הבוצינה דקרדינוטה. בוצינה דקרדינוטה. עכשיו הכל פשוט ומובן. מהרגע הזה אנחנו שוחים. אבל אתה דיברת על זה קודם.
אמרת שאין חושך בלי אור, נכון? אוקיי, אז הנה משהו מוצל מאוד. הבוצינה, בוצינה זה נר. קרדינוטה זה חושך. הנר של החושך. הנר החשוך. האור החשוך. בארמית. בארמית. קסים. דהיינו, כוח הדין שנתגלה בתוך המלכות, המלכות זה הרצון של הנברא, הרצון לקבל מולך בו, זה נקרא מלכות, אז מתגלה פתאום שיש דבר כזה, דווקא מתוך הטוב. הטוב רוצה להיטיב, הוא צריך מישהו שיקבל ממנו את כל הטוב הזה. אז הוא מגלה, נותן אור שמגלה את הרצון הזה. אתה יודע, זה כמו שאתה חושב שאתה בן אדם טוב. ואז אתה מגלה, פתאום בא לך משהו, איזושהי הזדמנות, ואתה רואה שהתנהגת בצורה שחשבת קצת על עצמך. אז פתאום התגלה לך, זה גילוי, נכון? כן. כמה אתה אגואיסט? מצפון. נאמר, נקרא לזה מצפון, זה לא ברמה הפסיכולוגית, אלא זה ברמה של ברמה הרוחנית, שמתגלה כוח הדין. כוח הדין זה ששם אין את הטוב הזה, לא קיים בו. אבל בזכות מה זה מתגלה? בזכות האור שהגיע. כמו שעכשיו אנחנו לומדים בספר, אז מתוך הלימוד הזה, לא מתוך רצון להבין, אלא מתוך הלימוד פועל עלינו אור. והאור הזה, מה הוא מגלה לנו? הוא מגלה לנו מי אנחנו. כדי שנרצה תיקון, שנרצה להשתנות, שנרצה לצמוח, לגדול. אז הגילוי לפעמים יכול להיות בשלבים שונים, יכול להיות שקודם חשבתי שאני כזה, פתאום גיליתי שלא כל כך. קורה לך לפעמים? בטח. קורה. דהיינו, כוח הדין שנתגלה בתוך המלכות, שיצא מרזה דאין סוף, מסוד אין סוף, רזה. רז. רז, זה סוד אין סוף, וחקק חקיקה באור העליון, ונצטמצם האור ונסתלק מתוך הכלי מלכות ומסביב לה, כתוצאה מזה, כתוצאה מהגילוי הזה, הסתלק האור, תכף נדבר על זה, שהסתלקות האור הזה מכונה בשם חקיקה באור העליון. לחקוק זה כאילו לחרות, כן? לעשות איזשהו משהו שונה בתוך הדבר. כי נעשה שם חלל ריקן מאור, ובחלל הריקן הזה יצאו אחר כך כל העולמות ואשר בהם. וואו. נתחיל את הסיפור מההתחלה. יש כוח אחד שהוא כולו טוב. והוא בורא נברא שהוא כולו רצון לקבל ממנו את הטוב הזה. עד כאן זה שלם. למה זה שלם? כי גם הנברא הוא נמצא בתוך השלמות הזאת. הוא לא מכיר בהבדל בינו לבין הדבר הטוב שממלא אותו. אבל טוב אמיתי, מה הוא רוצה? מה, אם אתה טוב לילדים שלך, מה אתה רוצה? שהם יהיו כל החיים ילדים קטנים ויקבלו ממך? אתה רוצה שהם יגדלו ואתה רוצה שהם יהיו, שיהיו ישויות בפני עצמם. ושיגיעו גם להנאה הזאת של להיות הורים, נכון? כן, שיעבירו את זה הלאה. כשהילדה שלך תהיה אימא, אז אתה תהיה מאושר. תגיד, הנה, היא גם ממשה את מה שאני עשיתי. כן? אותו דבר, הכוח העליון, ההטבה שלו אלינו, זה לא שעכשיו יהיה לנו טוב. למה שיהיה לנו טוב? סתם כי היא עשה אותנו, אז זה לא יהיה בזה טוב. אלא שאנחנו נבוא מכוח עצמנו למדרגה שלו. שגם נהיה כמו הבורא. זה נקרא שבאמת הגענו למצב הטוב. איך זה יקרה? לכן בתוך הנברא הוא שתל את הרצון להכיר אותו. סוג של תוכנה. תוכנה. עכשיו, אני רוצה לשאול שאלה. כן. הבורא, קודם כל, איך פתאום זה חסר לו? או שזה לא היה פתאום זה חסר לו, זה היה מראש ברור שזה משהו שהוא מתכנן. זו תוכנית הבריאה. זו תוכנית הבריאה. כן. זה גם, אני אשאל עוד שאלה קשה. הבורא, מה, איך יכול להיות מצב כזה שבתוך התוכנית הזאת צריך שיהיה משהו שיהיה חסר, שהוא רוצה שיקרה. הוא חזל לנו איזו תשובה מאוד יפה. אמרו, דימו את זה למלך, שיש לו מגדל מלא כל טוב, ואין לו אורחים לבוא למסיבה.
הוא רוצה לתת, הוא כל הזמן, התכונה הזאת של הבורא היא נמצאת בך, בי, בכל אדם. התכונה הזאת שנקראת הבורא, תכונת ההשפעה. והיא קיימת בנו, ככוח שכל הזמן קיים, הוא לא נעלם, לא היה ולא יהיה. רק ברגע שנכיר בתוכנו עד כמה אותה תכונה רוצה, קיימת בה ההשפעה, נוכל לקבל ממנה את השפע הזה. עד שלא נכיר את זה, לא נקבל. זאת אומרת, זה שרע לך במשהו, בדבר הקטן ביותר במציאות, זה רק מתוך חוסר הכרת התכונה הזאת שקיימת בך. והנבראים שהגיעו לזה, זה נקרא מקובלים, כי הם למדו לקבל את כל השפע, חוכמת הקבלה. הם מגיעים ואומרים, המדרגה הכי גבוהה שאפשר להגיע אליה נקראת להיטיב לנבראיו. זאת אומרת, כבר בתוכנה הראשונית יש את המושג הזה נברא. הוא עצמו אין בו. הוא רוצה רק להיטיב, אין בו אגואיזם. אבל הוא רוצה להיטיב לנברא. ולכן הוא חייב, מחויב לברוא נברא. אין אגואיזם בזה שהוא רוצה שיבואו אנשים שליהנות מכל הטוב הזה? אין בזה אגו? אתה שואל שאלה נהדרת. זאת אומרת, אם אני תופס כאדם, אני יכול להבין כל דבר רק מצד האגו שלי. זאת אומרת, אם אני רוצה לעשות טוב למישהו, אפילו הדימוי הזה של המלך, אני מלך, אני רוצה לעשות טוב למישהו, מתוך זה שאני רוצה ליהנות מזה, נכון? לא. התשובה היא לא. אין אגואיזם בתכונה הזאת שנקראת הבורא. זה מעל האגואיזם. אבל כלפינו זה חייב להצטייר כרע לו אם הוא לא ייתן לנו. כך זה מצטייר כלפינו. איך שאנחנו רואים את זה. נכון. הדרך היחידה שאנחנו יכולים לראות את זה זה ככה, אבל זה לא. אבל מה זה לא? כשנגיע למדרגתו, נראה שזה לא, נדע שזה לא. עכשיו זה בגדר של, אתה יודע. אמרת קודם שבשיחה לפני הזה, אמרת שמאוד רצית לקרוא לאולפן שלך נעשה ונשמע. נעשה ונשמע, כי במוזיקה זה אחד, זה נורא לא ברור בתוך החיים, כשאתה אומר נעשה ונשמע. מה זאת אומרת נעשה ונשמע? קודם כל אני נשמע, ואם זה בסדר, אז נעשה. כן. ופתאום אמרתי שכשאנחנו נכנסים לאולפן ומקליטים, אנחנו לא יכולים לשמוע לפני שנעשה. קודם כל חייבים להקליט, אחר כך הקלטת, אחר כך אתה שומע, נעשה ונשמע. אז אותו דבר פה, אנחנו עושים פעולה, אנחנו לומדים, לא מבינים. עכשיו דיברנו על משהו עד שלא נגיע למדרגתו, לא נבין. אבל מתוך זה שאנחנו רוצים להבין, אנחנו נשמע. עכשיו, אמרת שנחזור לעניין הזה של הבוצינה דקרדינותה. זה הגילוי. הגילוי שהנברא מגלה, הוא רוצה עכשיו להיות כמו הבורא. הוא נברא ויש לו הכל, אבל חסר לו רק דבר אחד. זה נקרא, נאמר, שהתעוררה בו נקודה כזאת של חסר לי, מה חסר לי? להיות כמו זה שנותן לי. אוקיי, ואז הוא פתאום שם לב לזה, ואיך זה קשור לזה שפתאום האור מסתלק? לא, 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 האור לא מסתלק לשום מקום. לא כתוב פה שהוא מסתלק? כתוב שהוא מסתלק, אבל הוא לא מסתלק. הכל משתנה, מה שמשתנה זה היחס של הנברא לאותו אור. כל הטוב שמילא אותו קודם לכן, עכשיו בעיניו לא נחשב. למה? כי הוא רוצה לגלות את הנותן, לא את הטוב הזה. הטוב בעיניו נחשב להיות כמו הנותן. ילד קטן נמצא בבית, הוא מקבל הכל מאבא, מאמא, הכל נהדר לו. מחתלים אותו, מניקים אותו, מאכילים אותו. הוא לא רוצה להישאר במצב הזה. הוא אומר, די, תפסיקו להעניק אותי, תפסיקו לחתל אותי, תפסיקו. אני רוצה לבד להיות עצמאי. אז עכשיו תיקח ילד בן 5-6 ותחתל אותו ותעניק אותו. זה יחשב בעיניו אור או חושך? חושך. חושך, אבל הילד בן חצי שנה או שרק נולד, זה בשבילו אור. זאת אומרת, הכל ביחס לדבר. לכן שאומר פה שהבוצינה התגלה אור, והאור הזה גילה כמה יש חוסר קשר עם הנותן. ניתוק מה נותן. אז מיד האור הזה הפך להיות חושך. מה שהיה טוב, מה שהיה לפני טוב הגילוי? במדרגה לפני, עכשיו זה נסגר. עכשיו נסגר, אבל האור תמיד ממלא. אתה אוהב מתוק. תמיד אוהב דברים מתוקים, אוהב לאכול. כן? חלילה פתאום מתגלה לך, אתה הולך לבדיקה, אומרים לך, יש לך סוכרת. עכשיו, הפסקת לאהוב מתוק? לא. אבל אתה רואה שהמתוק הזה הוא בשבילך רעל. אז נאמר האור, התענוג, המתוק, זה האור, אבל הוא הפך להיות בשבילך עכשיו חושך. למה? בגלל הגילוי. כי מישהו גילה לך שזה בשבילך רעל. אבל אתה עדיין חוטא בזה. זה, מה אתה עושה? פה ברגע שיש גילוי כבר אי אפשר לחטוא בזה.
זאת אומרת, זה כבר הרצון, זה נקרא הנר של החושך, האור שבחושך. הבוצינה דקרדינותה, שמתגלה עד כמה הרצון לקבל כמו שהוא, אי אפשר לעבוד איתו. חייבים לעבוד מעליו בקשר עם הנותן. זה נקרא בוצינה דקרדינותה, האור של החושך, או הנר שמגלה את החושך. וזה נקרא גם צמצום, הסתלקות האור. אני אגיד לך עכשיו, רמי, בוא נעשה צמצום. מה נעשה? איפה? מה? נפסיק לאכול, נפסיק לשתות, נפסיק לנשום. זה לא צמצום. צמצום משמעותו להגיע למדרגה כזאת, שאדם מבין שהקשר עם הבורא זה הדבר היחיד שעושה לו טוב בחיים. וכל מילוי אחר לא שווה בכלל. כל היתר נחשב חושך, וזה נחשב אור. ואז הוא מגיע למדרגה של צמצום. הוא מבקש את הכוח הזה, והוא מקבל. נעשה ונשמע, הוא עושה את הכל כדי להגיע לזה, ואז נפתח לו היכולת לעשות צמצום על הרצונות. חזק. כי מטרם שנאצלו הנאצלים ונבראו הנבראים, היה האור העליון הפשוט ממלא כל המציאות, ולא היה שום מקום פנוי בשביל מציאות נאצלים ונבראים. ולא היה שם בחינת ראש וסוף, אלא הכל היה אור פשוט בהשוואה אחת. נקרא אור אין סוף. וכשעלה ברצונו הפשוט לברוא העולמות ולהציל הנאצלים, יצא הבוצינה דקרדינותה. היינו כוח הדין שנתגלה בתוך המלכות, שיצא מרזה דאין סוף וחקק חקיקה באור העליון. ונצטמצם האור ונסתלק מתוך כלי המלכות ומסביב לה, שהסתלקות האור הזה מכונה בשם חקיקה באור העליון. כי נעשה שם חלל ריקן מאור, בחלל ריקן הזה יצאו אחר כך כל העולמות ואשר בהם.